עברו שנתיים שבהן הסתגרנו ונשמרנו מפני הקורונה. שוב אנחנו יחד, קהילת נווה מונוסון, בטקס הזיכרון לשואה ולגבורה. דור ניצולי השואה הולך ומתמעט, ובעוד שנים לא רבות לא יהיה עוד אדם שיוכל להעיד, אני זוכר את מה שאירע בשואה. אני מזמינה את כבוד הרב ניסים אלמליח לקריאת תהילים. מזמור לאסף, אלוהים, באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאיים, נטו את נבלת עבדיך, מאכל לעוף השמיים. לתפילת אלמלא רחמים והקדיש, הקהל נתבקש לעמוד. התגדל והתקדש שמי רבה. ואמר דברה חירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. בחיי חון וביום מכון, ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. במעלות קדושים וטהורים, כזוהרה כי אמירים ומזהירים, את נשמות אחינו ואחיותינו, רבבות אלפי ישראל, אנשים, נשים וטף, שנהרגו ושנשחטו, שנחנקו ושנשרפו, ושנקברו חיים על קידוש השם, על ידי הנאצים הגרמנים ועוזריהם. לקריאת היזכור, הקהל מתבקש להמשיך לעמוד. יזכור, אבא קובנר. נזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה שסענו כנהרות, ואת הפונדק הבודד עלי אורח. יצאתי למסע ארוך ומענה, בו הצינו את אירופה עד שהגענו לשערי אושוויץ. שם המראות של הררי הבגדים, ערמות שיער, המזוודות, השיניים, כל מה שפעם היה בני עמי, חיכו בי בעוצמה. לא ציפיתי לזה. הזיכרון של המראות אותם אני חיוויתי בגטו זלוטשוב חזרו אליי בעוצמה. תחילה בכיתי, אבל אחר כך הרגשתי צורך לספר לראשונה לקרוביי את סיפור ילדותי ואת שעברתי כדי לשרוד. השנה היא 1937. באירופה חיים כ10 מיליון יהודים. הם מפוזרים בכל רחבי היבשת אירופה, וביתם זה מאות שנים. סיפורנו מתחיל בזלוטשוב, עיר בדרום מזרח פולין שלפני המלחמה. עיר יפה, בעלת נפוצר נשימה, מזג אוויר נעים וחיי קהילה פורחים. בעיר מתגוררים כ16,000 איש. יורם בוגר הטכניון והפך למהנדס אלקטרוניקה. הוא עבד במכון ויצמן, שם עשה חיל, ובין היתר המציא מספר פטנטים בינלאומיים רשומים על שמו. יורם נשוי עד היום באושר לאלה. יש לו שני ילדים, דני ורני, ושש נכדות. ואין ספור חתולים, וגם אופנוע. אני מתכבדת להזמין לבמה את יורק. יורם מירון. אני ממש מתרגש. כשאני מתרגש, אני לא בדיוק שולט ממה שאני אומר. באופן מיוחד אחרי שהחזירו אותי פתאום בצלילה עמוקה 80 שנה אחורה. הדבר היחידי חיובי שכרגע אני לא רעב, כי תמיד הייתי רעב. זה דבר חיובי. דבר חיובי אחר, שאני למעשה יכול לעשות כל יום יום הולדת. כל יום. אין יום בשנה שזה לא יום הולדת שלי. רציתי באמת להודות לכל ה... ובאופן מיוחד לאותו יורק, שאני מקווה שאני אכיר אותו. באמת. שווה אחד לאחד. לא, עוד מעט תהיה בגובה שלי. בסדר, אני גר פה
במונוסון, בבית לבן, עם דשא ירוק. זה מה שאימא שלי הסבירה לי כשנסענו לבלזץ. הייתי שעתיים לפני המוות. זהו. אני מדליק את הנר לזכר סבתא אסתר וסבא קלאודיוס, שהכרתי אותם והם הכירו אותי בסך הכל שנתיים. היות ואני היום סבא, אז אני יודע כמה הם הפסידו.